לאו מסי העלה פרסומת בסופה שהאחרון לחשבון האינסטגרם שלו, פרסומת לנעלי אדידס אותנו מפרסם. בפרסומת נראה הפרעוש בועט שלוש פעמים בדיוק רב את הכדור לסל הרחוק. ומאותו רגע חילק את תגובות הצופים לשניים, אלו שמשבחים את הכדורגלן המוכשר על עוד ביצוע מבריק, ואלו שלא מבינים איך בכלל אפשר לחשוב שלא מדובר בעריכת מחשב. האמת שהפרסומת הזאת מאוד מזכירה את הפרסומת של בקאם לפני יותר מ-11 שנים, שם הוא עמד על החוף בזמן שהוא מחזיק פחית פפסי ביד, מעניין למה, ובעט את הכדורים בדיוק רב לפחים על החוף. לגבי רמת אמינות, שוב באמת תחליטו בעצמכם. אבל אם אתם רוצים ללכת ממש אחורה, אז מי שהתחיל עם כל הטרנד הזה של פרסומות עם טריקים, הוא רונלדיניו ונייקי, שב-2005 העלו את הפרסומת האיקונית, בה הברזילאי מודד את הנעליים החדשות, תוך כדי שהוא מתמסר עם המשקוף של השער, ממרחק. גם היה הסרטון הראשון ביוטיוב שהגיע למיליון צפיות, גם סוג של היסטוריה. אבל בנוגע לאמינות, אומר זאת שוב, תחליטו בעצמכם. אבל אם אתם מחפשים 100% אמינות, את זה אני יכול להבטיח לכם רק באתגר מאדרוול, כשאביב אברהם נגח לפח. Dentro.